המאמינים בישו הנוצרי, כולל אלה מהכת האוונגליסטית היהודים המשיחים, שונאים את הרבנים. הם לא רק שונאים אותם, הם שונאים אותם בשנאה יוקדת. היום ננסה לענות על השאלה, מדוע לאורך ההיסטוריה הפגינה הנצרות עוינות כה עמוקה, לא רק כלפי היהודים בכלל, אלא במיוחד כלפי הרבנים. בניגוד לשקר הנפוץ בנצרות שהרבנים המציאו יהדות חדשה לאחר חורבן בית המקדש השני, לא קיימות ראיות היסטוריות התומכות בטענה השקרית הזאת. בתי כנסת, קריאת התורה בציבור 3 פעמים בשבוע, סדר הפטרות ותפילה קהילתית מסודרת היו מנהגים מקובלים ורחבים בעולם היהודי הרבה שנים לפני חורבן הבית. לאחר חורבן הבית הרבנים היו המנהיגים שדאגו לשימורם של מנהגים אלה, והם היו הדבק המלכד שאפשר ליהדות ולחיים הקהילתיים היהודים לשגשג ולהמשיך ולהתקיים ללא המקדש. זאת הסיבה העיקרית לשנאה היוקדת של אוהבי ישו לאורך הדורות. המאמינים בישו, ובמיוחד, אך לא רק הגויים שביניהם, הבינו היטב את מעמדם של הרבנים כמנהיגים ומורי דרך. משום כך, מראשית ימי הנצרות מתוארים גדולי הרבנים שלנו בביטויים המכוערים ביותר ומוצגים לא רק כאויבי הנצרות, אלא כאויבי אלוהים ממש. השפלת הרבנים הייתה טקטיקה שמטרתה, אם תצלח, לנתק את הקשר בין הרבנים לבין קהילתם, ובכך להקל על חדירתם של הנוצרים אל תוך קהילות יהודיות חסרות הנהגה, ולהביאן להמרת הדת לנוצרות. למרות ניסיונות אינסופיים להשפיל ולקעקע את דמות הרבנים המשיכו לשמור את היהדות חיה ותוססת, באופן שלא התיר מקום לטענה הנוצרית שישו קיים את נבואות המקרא. בניגוד לתעמולה הנוצרית, אין כל ראיה היסטורית ישירה לכך שהרבנים או חכמי ישראל בתקופת ראשית הנצרות עסקו ברצינות בטענות התיאולוגיות של הנצרות. הרבנים התייחסו לתנועת ישו כאל אחד מכתות השוליים הרבות, שאינה ראויה לעיסוק הלכתי או פילוסופי מסודר, לפחות לא עד תקופה מאוחרת יותר, כאשר הפכה הנצרות לכוח דתי פוליטי דומיננטי עם אובססיה חולנית כלפי היהדות. בעיני הנוצרים הלא יהודים הראשונים, גישה זו לא הייתה רק מחלוקת תיאולוגית, זו הייתה עילה למלחמה. העובדה שלאורך גלותנו הארוכה שימשו הרבנים כמנהיגי הקהילות היהודיות. הם פסקו בדין, חינכו את הילדים, ונאבקו על הישרדותן הרוחנית והפיזית של קהילותיהם ושל העם היהודי כולו, הרגיזו מאוד את אוהבי ישו שלא פסקו לרגע במלחמתם נגד הרבנים. לדעתם, אם היו מצליחים במזימתם להפיל את אחד מעמודי התווך העיקריים של הקהילות היהודיות, היהדות הייתה נשברת לרסיסים. חסידי ישו זממו כל מיני מזימות במלחמתם נגד היהדות. אחת הטקטיקות של המנהיגות הנוצרית הייתה לדרוש מרבנים להשתתף בוויכוחים דתיים עם נוצרים הרחק מקהילותיהם. קהילות שנשארו חודשים ושנים ללא רועה סבלו וקרנם ירדה ודעכה. ללא רועה מלכד היה יותר קל למטיפים הנוצרים לחדור לקהילות מוחלשות כדי להמיר את דתם של היהודים לנצרות. בעקבות אחד הוויכוחים האלה, הידוע כמשפט פריז, דיון משפטי שהתקיים בארמונו של המלך הצרפתי לואי התשיעי, נידון התלמוד לשריפה. לטענתם של הנוצרים אוהבי ישו הנוצרי, התלמוד הינו ספר מרושע ואפילו שטני, שהיהודים מקדשים יותר מהתנ"ך. כך כתב על התלמוד האפיפיור גרגוריוס התשיעי ימח שמו, בעקבות איגרת שקיבל מיהודי מומר ימח גם שמו, שהאשים את התלמוד בדברי כפירה, והמצווה ליהודים להתנהג באיבה כלפי הנוצרים והנצרות, והתיר ליהודים לרמות ואפילו להרוג נוצרים. כלולים בספר זה עניינים כה מוטעים וכה מגונים, עד כי מעלה הדבר בושה בלב האומרים זאת, ואימה בלב השומעים זאת, וזו אמורה להיות הסיבה העיקרית הגורמת ליהודים להחזיק בעקשנות בבגידתם. בעקבות ההאשמות נגד התלמוד, יצירת המופת של רבנים יהודים במשך דורות, נשרפו 24 עגלות מלאות ספרי תלמוד בפריז ב9 באב בשנת 1242.
לאחר מכן חזרו האפיפיורים והמלכים ודרשו שוב ושוב לשרוף את התלמוד, ואכן היו מקרים רבים שבהם מאמיניו של ישו העלו את התלמוד על המוקד בכיכר העיר. השנאה לתלמוד נמשכה לאורך הדורות עד ימינו, ולמעשה גם הנאצים, שירשו חלק ניכר מתורת השנאה שלהם כלפי היהודים מנוצרים כמו מרטין לותר, תייבו את התלמוד, וההתקפות אליו תפסו מקום מרכזי בתעמולה הנאצית. כאז גם היום רבים מאוהבי ישו ממשיכים לבוז לתלמוד. הסיבה לכך פשוטה. התלמוד הוא המקור המרכזי לתורתם של גדולי חכמינו ורבותינו, ולכן, בדומה לרבנים עצמם, יש לדעתם להשמיץ אותו ולערער על סמכותו בכל דרך אפשרית. לסיכום, בעיני אוהבי ישו במשך הדורות, הרבנים ייצגו את כל מה שאמור היה להיעלם עם בואו של ישו, אך לא נעלם. והסיבה העיקרית לזה בעיני אוהבי ישו היא הנהגתם האיתנה של רבנים. אין דבר שמוציא לאוהב ישו את העיניים יותר מלראות יהדות תורנית משגשגת ופורחת, כי המשך הנהגה הרבנית הוא הוכחה חיה לכך שהיהדות לא מתה.